בוקר טוב. בחיי נישואים יש, אני אדבר במישור ההלכתי, לא בעניינים כאלה ואחרים, יש מעבר מאוד חד בין שתי תנועות. התנועה הראשונה היא שהנישואים יכולים להיעשות מרצון חופשי בלבד. הרצון החופשי נידון כבר בתחילת מסכת קידושין. אין האישה מתקדשת אלא לרצונה, ממש בדיוק במשנה, וגם בהמשך. והרצון החופשי הוא רצון מאוד קיצוני, מאוד מאוד קיצוני, אפילו של האישה יותר משל האיש. אי אפשר לעשות משהו את חיי הנישואים בלי, לא רק בלי הרצון להיות נשוי, ובלי הרצון להיות נשוי לאותו אדם, אלא בלי הרצון להתקדש, והרבה מאוד סוגיות קשורות לביטוי המוחלט של הרצון החופשי של הנישואים. אבל משעה שנחרטה ברית הנישואין הזאת, אנחנו נכנסים גם לשפות של מחויבות. בשני מישורים. מישור אחד שבעיקר נידון במסכתות אחרות, סנהדרין, קידושין, זה המחויבות שבין בני הזוג לבין הקדוש ברוך הוא. כלומר, איסור ניאוף, קרובות, כל מיני עניינים שקשורים לאיסורי ביאה. ומחויבויות שנידון בעיקר במסכת כתובות, מדף מ"ו עמוד ב' והלאה, מחויבות של בעל כלפי אשתו. וזה מעבר משפת רצון לשפת מחויבות. למה אני פותח בזה? אני פותח בזה כי אותה שאלה קיימת ביחס לברית שלנו עם הקדוש ברוך הוא. הברית עם הקדוש ברוך הוא, בתולדות האומה הישראלית, המשמעות של ברית היא רק אם היא נחרטת מרצון. אין משמעות לברית עם... כלומר, הקדוש ברוך הוא יכול לכפות. אפילו כפה למרקי גיגית, זה שאלה איך להבין את זה, כי הרי יש שם גם הרבה ביטויים של רצון. הדבר הזה אפשרי. אבל מצד שני, מהרגע שנחרט את הברית, לברית יש השלכות. וההשלכות הן מחויבויות, מחויבות לעמוד במסגרת הברית הזאת. אי אפשר לבוא לאחר שנחרטה ולהגיד, אני לא בעסק, או אני רוצה להפר את הלאה, מרגע זה ואלה אתה נחשב כמפר ברית. שוב, להבדיל במסגרת המשפחה, אדם שמחליט לא להתחתן עם מישהי, או מישהי שמחליטה לא להתחתן עם מישהו, היא לא בוגדת. להפך, היא מביעה את רצונה, או אותה, הוא מביע את רצונה החופשי. לעומת זאת, משעה שהם כרתו את הברית הזאת, אם מישהו מהם מפר אותה, אז הוא בוגד, הוא נואף. ולכן, למה אני, כל ההקדמה הארוכה הזאת, היא ניצבת בפני העובדה שזאת הפעם האחרונה בתולדות האומה הישראלית, שלכאורה לפי הפשט יהושע מציב לאומה ולעם את האפשרות לא לכרות את הברית. זאת אומרת, מספר להם כל הסיפור. הבה נקרא את הפסוקים האחרונים שאותם ראינו, פרק כ"ד, פסוק י"ד, אחרי שהוא חזר על כל ההיסטוריה, ועתה ירו את אדוני ועבדו אותו בתמים ובאמת, והסירו את האלוהים אשר עבדו אבותיכם בעבר הנהר ובמצרים, ועבדו את אדוני. ואם רע בעיניכם לעבוד את אדוני, בחרו לכם היום את מי תעבודון. אם את אלוהים אשר עבדו אבותיכם אשר מעבר הנהר, ואם את אלוהי האמורי אשר אתם יושבים בארצם, ואנוכי וביתי נעבוד את אדוני. אם כן, לכאורה יהושע מציע להם בפעם האחרונה את האפשרות הזאת. למה זה עולה פה? הרי כריתת ברית כבר הייתה ואתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, הייתה במעמד הר סיני הזה. התשובה היא די ברורה, משתי סיבות אפילו. סיבה אחת שקשובה פה בפשט. בסופו של דבר, עכשיו הגענו למצב של אבותינו. עד עכשיו היינו, בעצם זו אותה סיבה עם שני צדדי מטבע. עד עכשיו היינו נודדים, עד עכשיו דיברנו על תוכנית, עד עכשיו זה. עכשיו אנחנו נמצאים כאן ועומדות בפנינו שלוש אלטרנטיבות. שלוש אלטרנטיבות. האחת, לבוא לבטל את כל הסיפור ולחזור אל בעבר הנהר ישבו אבותיכם. כלומר, לחיות פה בתודעה שכל מה שעברנו מירידת יעקב למצרים ועד היום הזה, הוא בסופו של דבר סוג של אפיזודה. חזרנו לאותו מקום, כן? חזרנו לאותו מקום, ואנחנו בעצם עובדים את אלוהי אבותינו, שאבותינו בהקשר הזה זה תרח. בעבר הנהר ישבו אבותיכם. אגב, בהרבה נביאים. הסיפור שלנו מתחיל מתרח.
יחזקאל בפרק המפורסם על ההיסטוריה היהודית בדף ט"ז, בפרק ט"ז, אומר אביכם האמורי ואימך החיתית. כן, מתייחס, וגם פה אנחנו מתחילים, אתם מתחילים את הסיפור מתרח. בעבר הנהר ישבו אבותיכם. זו אפשרות אחת שעומדת. אפשרות שנייה, קיצונית לצד השני, כמו שאתם רואים פה בפסוק, זה אלוהי האמורי, כלומר, להתבולל. לא לחשור אל המקור, מקור, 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 אלא להתבולל. אל בגויי הארץ, והאפשרות הזאת קיימת. שאני אומר, אני לא אומר מותרת, אני אומר קודם כל קיימת, כן? כלומר, האפשרות הזאת קיימת בשל העובדה שיש אפשרות להשתלב פה בין עמי כנען ולהפוך להיות חלק מהתרבות הזאת. ואפשרות שלישית היא לקרוא עוד פעם את הפרק הזה, פרק כ"ד, ולומר הברית שלנו היא עם הקדוש ברוך הוא. והברית עם הקדוש ברוך הוא משמעותה להתקדש לו, משמעותה להתנתק מכל אלוהי העמים האחרים, ומשמעותה היא, ודבק באשתו, להבדיל, כן? ובו תדבקו. עכשיו, כל זה, שאלות כאלה עלו כבר בהיסטוריה היהודית. עלו ביציאת מצרים, עלו במעמד הר סיני, עלו, כן, עלו. אבל כרגע, זאת נקודת ההחלטה הסופית. שכן כל מה שהיה קודם לכן, אלה היו שאלות תיאורטיות. לא הייתה אפשרות לחזור לעבר הנהר, כי לא היינו בעבר הנהר, כן? לברית עבר הנהר, או לקשר עם לב הנהר, לא הייתה אפשרות להיות חלק מהכנענים, כי אנחנו לא חלק מהכנענים עדיין. רק עכשיו נכנסנו לארץ, וגם, ממילא גם כריתת הברית עם הקדוש ברוך הוא, היא הייתה האופציה היחידה. האופציה היחידה, כי אחרת היינו נעלמים במדבר. ולא רק זה, לקדוש ברוך הוא עשה עמנו את כל החסד, הוא נשא אותנו על כפיו, הוא כבש גם את יריחו, אוקיי, אבל עכשיו אנחנו נמצאים במקום אחר לגמרי. עכשיו אנחנו נמצאים, אנחנו על ארצנו, יש לנו הוויה, אין לנו אומנם עדיין, מה שאנחנו מכנים היום במילה מדינה, אין ממלכה. אנחנו עדיין בתקופת, או פותחים כאן את תקופת השופטים, אם אפשר לקרוא לזה כך. עכשיו השאלה הגדולה, במציאות הנתונה היום, מהי התודעה שלכם? לאן אתם שייכים? ממי אתם יונקים? איפה אתם נמצאים? ועם מי אתם כורתים ברית? עכשיו, אני לא נכנס לשאלה, האם זה רק היה אמצעו רטו... יש מחלוקת בין הרבה מלמדי תנ״ך, האם יהושע באמת מציע להם את זה, או שזה תרגיל רטורי, כן? כלומר שזה... אבל זה, לפחות לפי שזה כתוב כאן, יהושע באמת מציע להם את הדבר הזה. כן? יהושע באמת... כן. יכול להיות שאם אני ממשיך עם העניין של הברית וזה, אז כאילו אבותיהם הם אלה שקיבלו את הברית ביער סיני, נכון? כן, אבות אבותיהם אולי, כן. אולי בגלל זה מציעים שוב, כי... זה נכון, אבל לפי... כאילו, שיש לי שם מקבלים מברית, אתם... זה בדיוק, אבל לפי מה שאתה אומר, זה יצטרך להיות בכל ברית מעמד, בכל דור מעמד ברית. כאילו, נכון, וצריך לשאול את השאלה למה רק להם, לא יודע, כאילו... אז שוב, לדעתי, זה גם קשור לדברים שאנחנו לומדים, ממש סוגיית גר קטן. אם שמתם לב בהערה שהערתי בשיעור, לא, תודה, בשיעור של הרב סתיו, זה אני טענתי, ככה בהערת אגב, שילדים הם המשכיות של ההורים. זאת אומרת, אני, כל הרעיון הזה של זכויות הילד, הנה, הכל השגחה, הבוקר, תראו, הוא פה, כנראה בשיעור של הרב חן, אז הוא מביא פה את הדבר הזה, לעיקרון טובת הילד בני היהדות, עדיפות גבוהה על פני ההורה הזקוק לאותו הדבר בעצמו, זה מישהו שכתב, כנראה בית המשפט העליון כתב, או משהו שכזה. כותב הרב קפח, קשה לי להסכים לגמרי עם קביעה פסקנית זאת. כן? והנה, הובא מדברי הרב גולדשמיד, זכויות כאלה אינן קיימות כלל. זאת אומרת, בהלכה היהודית הקדומה, אנחנו לא מדברים על... אין זכויות הילד. יש חובות כלפי הילד. זה כן, כלומר, אני כהורה חייב לדאוג לו לאפשרות הכי טובה שלו. אבל השפה היא לא שפת זכויות הילד. זאת אומרת, בתפיסה היהודית הקדומה, גם התנ"כית, וגם אנחנו קצת נלחמים על זה עד היום. לא בצורה קיצונית, אני כן חושב שלילד יש זכויות, אבל בצורה, אנחנו נלחמים נגד ההקצנה שרוצה להעמיד את הילד בנפרד מהוריו. התנ״ך רואה את הילד כהמשך, בלתי, כאיבר אורגני של הוריו. וכיוון שהוא נמצא כאיבר אורגני של הוריו, אז ממילא זה שהאבות שלנו כרתו את הברית, זה מחייב אותנו. בדיוק, כי אם, לא איתכם לבדכם אנוכי כורת את הברית הזאת, כי אם את אשר ישנו פה, ואת אשר איננו עומד פה. עמנו היום. נכון? זה מה שכתוב במעמד כריתת הברית בפרשת ניצבים.
אז אני חוזר עוד פעם ואומר, אני לא יודע להגיד האם יהושע עושה כאן תרגיל או יהושע אומר כאן באמת. זה כתוב בתור באמת, אז אנחנו קוראים את זה בתור באמת. זה כתוב בתור באמת, כלומר שיהושע כאן אומר להם, תראו, זאת כרגע נקודת ההכרעה. נקודת ההכרעה הזאת הוכרעה כבר על ידי ומשפחתי. אני ומשפחתי ממשיכים עם הקדוש ברוך הוא whatsoever. עכשיו אתם צריכים להחליט, האם אתם נוקטים באידיאולוגיה של חזרה לעבר הנהר? האם אתם נוקטים באידיאולוגיה של התערבות ומעורבות של אלוהי האמורי? או האם אתם נאמנים לברית אלוהי אבותיכם? זאת השאלה המהותית, הגדולה, היסודית, שעומדת על הפרק. והתשובה של עם ישראל בנקודה הזאת היא, ויען העם ויאמר, חלילה לנו מעזוב את אדוני לעבוד אלוהים אחרים. כי אדוני אלוהינו, הוא המעלה אותנו ואת אבותינו מארץ מצרים מבית עבדים, ואשר עשה לעינינו את האותות הגדולות האלה, וישמרנו בכל הדרך אשר הלכנו, ובכל העמים אשר עברנו בקרבם, ויגרש אדוני את כל העמים ואת האמורי יושב הארץ מפנינו, גם אנחנו נעבוד את אדוני כי הוא אלוהינו. אז השאלה איך לקרוא את הפסוקים האלה, ואני רוצה להציע שלוש קריאות, שלושתם נכונות. קריאה ראשונה לקרוא את הפסוקים האלה, כדאי לנו. כדאי לנו. זה דבר אחד. שתיים, אנחנו לא שמים לב לעובדה שעצם ההכרעה שכדאי לנו, גם היא הכרעה. כלומר, היינו יכולים לספר את סיפור יציאת מצרים וכניסתנו לארץ אחרת. מי אמר שהשם עשה את זה? השם אמר שהוא עשה את זה. אבל אנחנו היינו יכולים לפרש שמי שעשה את זה, זה קריסת אלוהי מצרים, כוחי ועוצם עדי עשה לי את החיל הזה, והיינו יכולים לפרש את המציאות אחרת. זאת אומרת, עצם העובדה שאנחנו מקבלים את הסיפור ההיסטורי שלך, שמי שהוביל, אני אסביר למה אני מתכוון. האם אפשר לספר את תולדות הקמת מדינת ישראל בלי להזכיר את המילה הקדוש ברוך הוא? תשובה, בוודאי, ניתן. ניתן לספר את הסיפור הזה. הראיה, שהוא מסופר ככה. נכון? למה? למה? הכל אפשר לספר, הכל אפשר לספר את זה. נכון, אבל ניתן. ניתן, אוקיי. ניתן, בסופו של דבר אפשר לספר. הראיה שבסופו של דבר הם גם מספרים, תכף תראה, כלומר בספר הבא, כן? כלומר מספרים את זה אחרת. ואפשר לספר את הסיפור אחרת. זאת אומרת, עצם העובדה שהם מספרים, זאת אומרת זה לא רק, אתה יכול להסתכל על זה, את דברי העם בציניות, ולהגיד, הקדוש ברוך הוא עושה לנו טובות, אז שווה לנו. אבל צריך לזכור שיש פה הכרעה מאוד עמוקה לספר את העובדה שהקדוש ברוך הוא עושה לנו טובות. זה בכלל לא מובן מאליו. כן? בכלל לא מובן מאליו. שבן אדם יוצא מבית חולים, למי הוא אומר תודה? האם הוא אומר תודה לצוות הרפואי בלבד? לצוות הרפואי מגיד תודה, אל תהיה. החוויה שלי היא תמיד שכשהייתי נוסע על הקו אפרת ישיבת פתח תקווה כל יום, אז הרבה פעמים הייתי לוקח חבר'ה חרדים או ממבוא ביתר לבית שמש, איפה שהם למדו, או מביתר עילית, או להפך, בכביש עוקף בית שמש, הם היו נוסעים הביתה ולוקח אותם טרמפים. ולא אחת, לא אחת, היה מישהו נכנס לאוטו ואומר, איזה זכות הקדוש ברוך הוא זיכה אותך לקחת טרמפיסט. הוא לא אמר תודה, כן? אלא הוא אמר, אני צריך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא על זה שהוא זיכה אותי לקיים מצווה. אגב, זה גם נכון, אבל לא הוא צריך להגיד את זה, כן? הוא צריך להגיד לי תודה. אני את הזכות הזאת לא לנסוע, כלומר, לנצל את ההזדמנות שאתה נוסע וגם לקיים מצווה, אין לי, זה בסדר גמור, אבל זה, אבל תמיד הייתי משתעשע מהעובדה הזאת, כן? שבעצם אני צריך להגיד לא תודה שהוא הסכים להיות שליח של הקדוש ברוך הוא כדי לזכות אותי במצוות לקיחת טרמפים, כן? גם מה זה? אז אני מספר את הדבר הזה ככה גם כן. אתה יכול לספר את סיפור ההבראה בבית חולים בלי הצוות הרפואי, הכל בחסדי השם, ואתה יכול לספר אותו רק הצוות הרפואי. אנחנו כל הזמן טוענים שצריך לספר את שני הסיפורים, אבל צריך להבין שסיפור יציאת מצרים, תיאורטית, העם יכל לספר אחרת, וזה הרובד השני, שיש פה הצהרה אמונית, אנחנו מקבלים את הדרך שבה אתה סיפרת את הסיפור. הדבר השלישי הוא שהברית הזאת נחרטת, יש פה גם, מעבר לציניות שאמרתי בהתחלה, זו אחת השאלות המאוד מאוד מאוד קשות
בכלל, בפסיכולוגיה אנושית, בפילוסופיה אנושית, כשאני אומר למישהי, אני אומר לאשתי, אני אוהב אותך. האם אני עושה פה את הפעולה הכי אגואיסטית או הכי אלטרואיסטית? כן, כלומר, האם האהבה, האם העובדה שהקדוש ברוך הוא, שאני מכיר, שהקדוש ברוך הוא עשה לנו טוב, האם זה אגואיסטיות, so called, של הקדוש ברוך הוא? או האם זה אלטרואיסטיות של הקדוש ברוך הוא? וכאן העם אומר, אני לא רוצה להאריך בזה עכשיו, זה נושא ארוך, כאן העם רוצה לומר שזה, הקדוש ברוך הוא פתח לנו את הברית הזאת. הוא עשה למעננו, הוא הזמין אותנו. וכיוון שהוא הזמין אותנו, וכיוון שהוא עשה את הפעולה ואת הצעד הראשון הזה, לא צעד, אלא את התנועה הגדולה הזאת, אנחנו רוצים להיענות לה. והאמירה פה של עם ישראל היא מבחינת המגמות חד משמעית, אבל יהושע לא מסתפק בזה. יהושע שואל, ויאמר יהושע לעם, תבינו מה המשמעויות. כלומר, אם אני אחזור לדימוי שהתחלתי בו את השיעור, כשאתם, בעזרת השם, תגידו למישהו שהחלטתם להתחתן איתה, כדאי, אני אומר את זה קצת בליצנות, כדאי קודם כל ללמוד מה זה מחייב. מה זה מחייב? וישוע אומר, אני מבין את הרצון לכרות ברית עם הקדוש ברוך הוא, אבל כמו שבחיי זוגיות אנחנו אומרים, תלמדו קודם כל את כתובות מ"ו עמוד ב' כדי לראות מה זה מחייב. כלומר, לראות את שפת החובות, לא שאנחנו לוקחים את המשניות כפי שהן והופכים את זה לחוזה הבלתי כתוב עם נשותינו, כי דברים מתפתחים במשך השנים, אבל את עצם העיקרון שנישואים כוללים בתוכם גם חוזה בלתי כתוב של מחויבות. גם פה יהושע אומר, תבינו מה זה אומר, ברגע שאתם כורתים ברית, אזי, ויאמר יהושע לעם, לא תוכלו לעבוד את אדוני, כי אלוהים קדושים הוא. אלקנו לא יישא לפישכם ולחרטותיכם. כי תעזבו את אדוני ועבדתם אלוהי נכר ושב והרע לכם וכחילה אתכם אחרי אשר היטיב לכם. תבינו. שוב, זה כל כך מזכיר את הסוגיות שאנחנו לומדים השבוע. כל כך מזכיר. האם אתם למדתם את הסוגיה ביבמות מ"ד על איך מתחיל תהליך הגיור? מה הדבר הראשון שאומרים לגוי? אל תבוא. לא כדאי לך. נכון? לא כדאי לך לבוא. מה? לא הבנתי. נכון? לא קשה, בסדר, אי אפשר זה כמובן. אתם מבינים, כלומר, זה ממש דומה, יש פה תהליך גיור. אני חושב שהגמרא ביבמות לקחה את זה מפה. לקחה את זה מפה, שיהושע בתוך תהליך כריתת הברית כביכול מנסה לשכנע אתכם, לא כדאי לכם. תבינו את המשמעויות. לכרות ברית עם הקדוש ברוך הוא, זה מצד אחד עושר, עונג, שפע, פריצה למקומות מאוד מאוד גבוהים, ומצד שני, תביעה, מחיר, סנקציות, אל קנה השם. זאת המשמעות. שוב, בדימוי שלנו, להתחתן זה עושר, אבל מצד שני, יש פה תביעה, מחויבות, סנקציות, אתם כבר לא לבד. אוקיי? Okay? העם מגיב, ויאמר העם אל יהושע, לא כי את אדוני נעבוד. ועכשיו המעמד, ויאמר יהושע לעם, עדים אתם בכם כי אתם בחרתם לכם את אדוני לעבוד אותו, ויאמרו עדים. פה נכרתה הברית. משעה שנכרתת הברית הזאת, עכשיו, ועתה, הסירו את אלוהי הנכר אשר בקרבכם, ועטו את לבבכם אל אדוני אלוהי ישראל. אוקיי, קדימה, תממשו. ואמרו העם אל יהושע, את אדוני אלוהינו נעבוד ובקולו נשמע. ויכרות יהושע ברית לעם ביום ההוא, וישם לו חוק ומשפט בשכם. נקודה מאוד מרכזית שהגמרא בבבא קמא בונה על זה הרבה מאוד. משעה שנכרתת ברית עם הקדוש ברוך הוא, זה לא רק התוועדויות. זה לא רק תפילה, זה לא רק רוחניות, זה לא רק זה, אלא הברית עם הקדוש ברוך הוא כוללת בתוכה חוק ומשפט. שוב, אני חוזר לדימוי הזוגי. ברית הנישואים כוללת בתוכה מזונותיה, פרקונה, שרה כסותה ועונתה, כן? כלומר, מתממשת הברית הזאת בסידור חוק ומשפט כאן במציאות. ויהושע שם להם חוק ומשפט, ויכתוב יהושע את הדברים האלה בספר תורת אלוהים, שזה, מה זה הספר הזה? תורת אלוהים? מה, יהושע כותב תורה?
אני מזכיר לכם את הביטוי וידבר השם אל יהושע לאמור, זוכרים שראינו בפרשת ערי מקלט? אז זה ביטוי מאוד קשה. ויקח אבן גדולה ויסימה שם תחת האלה אשר במקדש אדוני, ויאמר יהושע אל כל העם, הנה האבן הזאת תהיה בנו לעדה, כי היא שמעה את כל אמרי אדוני אשר דיבר עמנו, והייתה בכם לעדה פן תכחשון באלוהיכם, וישלח יהושע את העם איש לנחלתו. לפני שנקרא את הפסוקים שמסיימים את ספר יהושע, הפסוקים שלמדנו היום מסבירים לנו בעצם מה זה ספר יהושע. במבט ראשון, בטעות היינו חושבים שספר יהושע הוא ספר כיבוש הארץ, כניסה לארץ, הניסים והנחלות. לא שזה לא נכון, אבל זה, לא זה ספר יהושע. ספר יהושע הוא ספר ההובלה לכריתת הברית, לכריתה הסופית של הברית. כריתות הברית התחילו כבר קודם. התחילו אצל אברהם אבינו בברית המילה, ואתה את בריתי תשמור. המשיכו בברית הפסח, ברית סיני, ברית ערבות מואב, ניצבים. אם אתם זוכרים, קראנו בפרק ח' הר גריזים והר עיבל. כלומר, תהליך הקמת האומה הוא תהליך ארוך. תהליך הברית בינינו לבין הקדוש ברוך הוא תהליך ארוך. הוא לא קרה ביום אחד. בדיוק כמו שתהליך נישואים הוא תהליך ארוך. הוא תהליך ארוך. ובעצם פה מסתיימת ההכרזה אחת משמעית. אנחנו יושבים בארצו של הקדוש ברוך הוא, קורטים, כמעט, שוב, אני חוזר לעולם הדימויים של הסוגיות שלנו, פה מסתיימים הנישואים. עוד לא נבנה בית, עוד לא נכנסו בית. פה מסתיימת החופה, נקרא לזה כך. בית המקדש. לא הבנתי? נכון, אבל זה לא, אתה יודע מה, נבנה בית בכפר בתיה, לא בית הקבע. בסדר, אם נמשיך את עולם הדימויים שלנו, מה? גרים בקרוון. בדיוק. זה עדיין קרוון. כן? זה עדיין קרוון, זה עדיין לא... אבל הבית ייבנה פה, על השטח של הקרוון, אבל זה עדיין קרוון. דקה, אוקיי? וספר יהושע, אם כן, המשמעות הכי עמוקה שלו היא המעבר מהמדבר לארץ, לא רק במובן הפיזי ההתנחלותי, אלא במובן של ברית הנצח נחרטת עכשיו. כל האופציות האחרות נדחות, סיפור יציאת מצרים התקבל, הופך להיות האירוע המכונן שלנו, החסד האלוקי הגדול, קבלת המשמעויות של הברית הזאת, הסרת אלוהי עבר הנחר, הסרת אלוהי הארץ, כינון הארץ בחוק ומשפט, והצבת אבן גדולה, שעכשיו קראנו, שתסמל ושתהיה לנו לעדה. פה נחרטה הברית, כן. כאילו לפי מה שקוראים הפסוקים, רואים שהיה כאילו אלוהי נחר וכתוב היה שם לחוק ומשפט, אז כאילו בזמן של כיבוש הארץ הם עבדו עבודה זרה ולא היה חוק ומשפט. לגמרי, לגמרי, בוודאי, שוב, זה לא בינארי 1-0. קודם כל ההלכה, הגמרא אומרת את זה, יש למשל אכלו מחלות אסורות תוך כדי כיבוש הארץ. כן, זאת אומרת, התהליך של קבלת, ואני אתן לך שוב דוגמה, האם ביתו של יעקב בחזרתו, האם יעקב היה נאמן לריבונו של עולם בחרן? התשובה היא חד משמעית, כן. האם למרות זאת, בביתו של יעקב היו עבודה זרה? מכל מיני סיבות. מכל מיני סיבות. בוודאי, כתוב שלפני שהוא עולה לבית אל, הסירו את אלוהי נחר, ויאמר יעקב אל ביתו ואל כל אשר לו, הסירו את אלוהי נחר אשר בקרבכם. זאת אומרת, זה תמיד ככה, שבתהליכים, שבתהליכים, תוך כדי תנועה, בכיבוש, זה, שאלת החוק והמשפט לא נשמרים עד הסוף, שאלת הברית לא נשמרת עד הסוף, זה סערת המלחמה, זה תמיד ככה. זה תמיד ככה. כך היה אצל אבותינו, כך היה זה, וכך היה גם כל מבטו של הרב קוק, זכר צדיק לברכה, לתנועה הציונית. היא שבזמן התנועה אנחנו... לא שיש היתר, חס וחלילה, לא שמותר ולא שזה לא שורף את הלב שככה קורה, אבל זה טבעו של הליך כניסה. עכשיו צריך לשים לזה, עכשיו אנחנו יכולים להתמסד, זאת אומרת לעשות את הדברים האלה עד הסוף, זה מאוד מאוד טבעי.
עכשיו, אז אם אני, הדבר הכי חשוב שלמדנו היום, זה אם כן שספר יהושע הוא ספר סיום כריתת הברית בינינו ובין ריבונו של עולם. ועכשיו, פסוקי הסיום. ויהי אחרי הדברים האלה. וימות יהושע בן נון עבד אדוני בן 110 שנים. עכשיו, ספר יהושע לא מסתיים במות יהושע. לא מסתיים, כי יש עוד פסוקים, בדיוק כמו שספר דברים לא מסתיים במות משה. ויקברו אותו בגבול נחלתו, בתמנת סרח אשר בהר אפרים, מצפון להר געש. זוכרים, למדנו שיהושע, אחרי שהוא הוריש לכולם, קיבל נחלה משפחתית, שם קברו אותו. ויעבוד ישראל את אדוני כל ימי יהושע, וכל ימי הזקנים אשר האריכו ימים אחרי יהושע, ואשר ידעו את כל מעשה אדוני אשר עשה לישראל. זה מצד אחד. מה אתם שומעים אבל בפסוק הזה? ולמה זה הולך להיגמר? כי יהושע לא נמצא? לא היו בברית. החוויה לא נמצאת. זאת אומרת, תשימו לב שבעצם מה שכתוב פה הוא שהדרייב, המניע, הכוחות שהעצימו את הנאמנות של דורו של יהושע והזקנים זה החוויה שהם חוו. בזמן ההליכה במדבר, בזמן הכיבוש של הארץ, ידעו את כל מעשי השם, האומה הישראלית תימצא בפני אתגר קשה מאוד, קשה מאוד, אחרי שני דורות. שוב, בהקבלה למדינת ישראל של היום, הדור שלכם, הוא כבר צומח פה דור ששכח את החוויות. א', שכח את חוויות הגולה, את השואה. זאת אומרת, הוא לא מרגיש שהמדינה הזאת היא צורך קיומי לו. הוא שמח להיות פה. אבל שכחת את ההרואיקה. אתם צומח פה דור, תשימו לב, בדיוק דיברנו על זה בישיבה לפני כמה זמן. מתי ראיתם פעם אחרונה משהו הרואי שמדינת ישראל עשתה? הרואי. שמדינת ישראל ניצחה. אנחנו ראינו את מלחמת ששת הימים. אני לא מדבר על, אני רוצה להדיע על כולם, אני לא מהפלמ"ח. כן, כן, טוב, איזה, אבל ראינו את מלחמת ששת הימים. אם אנחנו מדברים בתחום הצבאי, ראינו את מבצע יונתן, היינו שם. כן? כלומר, היינו לא באוגנדה, אני מתכוון להגיד איזה. להבדיל, היינו אפילו בתחומים אחרים הירואים. נבחרת ישראל בתקופתנו הגיעה למקסיקו 70. מכבי תל אביב זכתה במשהו, אליפות אירופה, נדמה לי בפעם הראשונה. אני קצת מתבדח עכשיו, אבל היו פה מבצע משה, פתיחת שערי ברית המועצות, אבל ב-20, 30, 40 שנים האחרונות, הדבר ההירואי היחידי שהיה פה זה רצח רבין בערך, אבל זה לכיוון השלילי הנורא. אבל תשימו לב שצומח פה דור עכשיו, שגם לא מרגיש את הנחיצות של מדינת ישראל, הוא מרגיש מקסימום, אני הולך לכל מקום אחר בעולם. בעיקר העילית, לא מרגישה את הנחיצות. ודבר שני, היא גם לא חוותה אירועים הירואיים. באמת, מתי קראתם בעיתון משהו טוב? מדינה, בגדול. גם את מציאת הגז, שלכאורה הייתה איזשהו אירוע הירואי, גם אנחנו מסמסנו, כן? כלומר, אז מה? לא קרה. ניצחון צבאי גדול. איזושהי המצאה מדעית ענקית. לא יודע משהו, איזו בשורה אחרת. לא ראיתם. זה המצב של הדור. זאת אומרת, האתגרים הולכת האומה הישראלית עכשיו לעמוד, הם אחרים לגמרי. בלי ליווי אלוקי צמוד גלוי, בלי דור שחי את ההירואיקה, צאצאי קורתי הברית, אתם יכולים לראות איך סוף ספר יהושע מבשל את ספר שופטים. כן? איך מבשל את ספר שופטים? עוד נדבר על זה שנגיע. עוד סגירת כמה דברים. ואת עצמות יוסף אשר העלו בני ישראל במצרים קברו בשכם בחלקת השדה אשר קנה יעקב מת בני חמור ובשכם במאה כסיתה והיו לבני יוסף לנחלה. ואלעזר בן אהרון מת ויקברו אותו בקבעת פנחס בנו אשר ניתן לו בהר אפרים. כלומר, הדור הזה הסתיים. כדי רק לעשות חוליית חיבור למחר, שאנחנו מתחילים את ספר השופטים, אז תראו, אותם פסוקים כתובים גם בספר השופטים פרק ב'. אבל שם אתם יכולים לראות את ההדגשה של מה שאמרנו עכשיו, פרק ב', פסוק ז'.
אולי נתחיל פסוק ו', וישלח יהושע את העם, וילכו בני ישראל איש לנחלתו לרשת את הארץ, ויעבדו העם את אדוני כל ימי יהושע, וכל ימי הזקנים אשר האריכו ימים אחרי יהושע, אשר ראו את כל מעשה אדוני הגדול אשר עשה לישראל, וימות יהושע בן נון עבד אדוני בן 110 שנים, ממש אותו דבר, אתם שמים לב? ויקברו אותו בגבול נחלתו, בתמנת חרס בהר אפרים מצפון להרגש, וגם כל הדור ההוא נאספו אל אבותיו, אבל שימו לב להמשך. ויקום דור אחר אחריהם, אשר לא ידעו את אדוני וגם את המעשה אשר עשה לישראל. מזכיר לנו ויקום מלך חדש על מצרים אשר לא ידע. כן? ממש? כלומר, אין ספק שהכותב שולח אותנו לשם. ואנחנו בעזרת השם ממחר מתחילים ללמוד את סיפור הדור הזה, שהוא מסובך, מורכב, זה כיוון, אני, באמת, ספר שופטים, זה ספר קשה. מבחינת כל האופק שהוא חושף בפנינו, שכוח חזק חזק ונתחזק.